אווירה, למשהו הרבה יותר כיפי. למרות הקורונה, למרות קשיים עם חברות הביטוח וכולי, 50 חניכים של עמותת ארז, שמסייעת לנכי צה"ל ולילדים מוגבלות, 50 חזרו אתמול מטיול סקי בבולגריה. ואיתנו נועם גרשוני. הפעם, על תקן מדריך סקי בעמותה. היי נועם. אהלן, מה העניינים? מצוין. אני ממש סקרן לראות איך אתה גולש, קודם כל, איך זה עובד. אני מקווה שלא תראו, כי יש שם כמה סרטוני נפילות מפוארים, אני לא יודע איזה חומרים הגיעו אליכם, יש לכם בדרך כלל מודיעים טוב. מיד קליפ של כל הרגעים. הקורה קטע טובים, כן. ספר לנו קצת על המסע הזה אז. האמת שבאמת זו עמותה מדהימה, אני מעורב בה כבר הרבה שנים, אותי הם הדריכו, ממש אחרי שיצאתי מהשיקום, בלי שום מושג בעצם בסקי על כיסא. הדריכו אותי במשך כמה שנים, והיום אני באמת, אני גאה לומר שאני מתנדב בעמותה, גם עוזר בגיוס תרומות וגם עוזר בהדרכה. כן, כוכבית למי שלא זוכר, נועם גרשוני, טייס אפאצ'י לשעבר שהתרסק, נפצע קשה מאוד, עבר שיקום והפך למדליסט פרלימבי ברבות השנים, ועכשיו גם מדריך סקי, כאילו, מה אתה לא עושה באמת? סטייפ סעירי, עדיין ברשימה שלי של התודוליסט. חיכיתי לתשובה, אתה צודק, הגיע לי, בסדר גמור. ספר רגע לילדים שאתה לוקח איתך. אז העמותה בגדול, שוב, הקימו אותה בוגרי יחידת האלפיניסטים, והם מתנדבים שם לא רק הם, עוד כל מיני אנשים. ובעצם השאיפה היא לקחת חבר'ה שנפצעו בצבא, או ילדים עם מוגבלות, בדגש על מוגבלות קשה. אנחנו מדברים על חבר'ה קטועי גפה, ידיים ורגליים, חבר'ה עם שיתוק בפלג גוף תחתון, עיוורים, לקויי ראייה ופוסט-טראומטיים. לוקחים אותם, מדריכים אותם בעצם איך עושים סקי תחת המגבלות, בשאיפה להגיע לעצמאות. בסופו של דבר אנחנו רוצים שהחבר'ה יגיעו לעצמאות. אני לא יכול להסביר לכם אפילו את התחושה של מה זה אומר להיות יכול לגלוש מדרון, תלול, או לכבוש איזשהו הר בשביל חבר'ה שהם מתמודדים עם מגבלות ביום-יום שלהם. רגע, אולי תסביר בכל זאת. כלומר, אני מבין את הכיף, וזה לכשעצמו ראוי. ראוי לעשות להם כיף וביחד וטיסה וחוויה. אבל מעבר לכיף, אנחנו לא מתעסקים רק בקטע החווייתי של להצליח לרדת למטה שמישהו תופס אותך מאחורה. כמובן שזה קורה בהתחלה הליווי הזה, כי המדריכים שלנו הם באמת סופר מקצועיים. בסופו של דבר המטרה היא שבן אדם יוכל לעלות על הרכבל בצורה עצמאית, לרדת את כל ההר בצורה בטוחה כמובן, ואז להסתכל למעלה. רוב החבר'ה, כן, אנחנו אומרים אחרי זה לחבר'ה לקויי הראייה, תסתכלו למעלה. תראו מה עשיתם, כמובן בצחוק, ואנחנו אומרים שאם הייתם רואים מה אתם עושים, לא הייתם עושים את זה. כן, זה פשוט טירוף הדברים שאנשים מצליחים לעשות. יש כל מיני יתרונות, אתה יודע, בלגלוש עם מגבלות. היתרון הגדול זה שאתה לא צריך לעמוד בתור, שזה מאוד כיף לחתוך את התורים. ועוד יתרון, זה שאם אתה מתני. יפה. זה לא שווה את הפציעה, אבל עדיין. אבל זה לא רק לגלוש, זה גם להדריך בגלישה עם המוגבלות. אני חייב להגיד, זו זכות גדולה להתנדב בעמותה הזאת, באמת, וכל מי שרוצה ליצור קשר יכול לחפש עמותת ארז, ליצור קשר איתנו, כל תרומה, כל עזרה תעזור לנו. רק כמה מילים על העמותה, אפס מקבלי שכר, כולם עושים את הכל בהתנדבות מלאה, רק נתינה, כל שקל שמגיע הולך לטובת הפרויקטים ולטובת הילדים. ואני יכול להגיד לכם, אני חזרתי מהשבוע הזה באנרגיות ובכוחות. חזרתי לבידוד כמובן, כי גם אני מחכה לתשובת PCR מהשדה. אבל באמת, אני יכול להגיד, חזרתי מהשבוע הזה באמת עם אנרגיות... נועם, נשמע שבאמת אתם עוברים הרבה מאוד דברים, שמה שנקרא הקורונה ככה היא במשהו די כליל בכל המסע הזה שאתם עוברים, גם החניכים, גם מה שאתה עברת. ובכל זאת, איך מוציאים מסע כזה בכלל בתקופת הקורונה? אנחנו נמצאים בתקופה ש... לטוס לחול, זה כן, לא, אולי, או אם בכלל. זה נכון. תשמע, קודם כל, אני חושב שמי שמתמודד יום-יום עם מגבלות, אז כל הנושא של עוד מגבלות של הקורונה, בעיניי אנחנו יותר חסינים, נקרא לזה ככה. כי אנחנו יודעים מה זה להתמודד עם מגבלות. אנחנו יודעים מה זה להתמודד עם שינויים וקשיים. לא מפחדים מאתגרים, זה משהו. אני גם מדבר על זה היום כשאני משתף. לא מפחדים, אני משתף את הסיפור של היום בכל מיני חברות ארגונים, ובדיוק על זה אני מדבר. הנושא הזה של להתמודד עם שינויים ומגבלות, כי העולם מתהפך על כולם. זה היה מאתגר להוציא משלחת כל כך גדולה, בטח בתקופה הזאת, גם מלווה כמובן בחששות, אבל ההנחיות שקיבלנו היו לשמור על קפסולה כמה שיותר מאוחדת. לא התערבבנו, לא יצאנו למסיבות, מועדונים, מסעדות וכאלה, היינו
אנחנו נשים בתוך עצמנו. כולם הצליחו להגיע לארץ בחתיכה אחת בלי להתקע שם בבידוד, שזה גם הישג גדול. גם הקורונה לא משפיעה במינוס 10 מעלות בטח. היא קופט. גם לקר. תשמע, חזרתי פה לארץ, מרגיש לי יותר קר. אני לא יודע, הייתי בטוח שאני אחזור פה ל... כי שם היית בתנועה. נועם, שום אפרסקי, שום כלום, באמת. מה? שום אפרסקי, שום תה מעורבב ביין, כלום? שום מסיבה, שום דבר? אני אשלח הודעה אחרי זה. אל תגיד לי את האמת. טוב, כותב לנו דניאל, נועם גרשוני, אתה מלך אמיתי על העמותה שאתה לוקח בחלק, כל כך לא מובן מאליו לתת את המקום לחבר'ה האלו, ואתה הוכחה לכך שהשמיים הם לא הגבול. כן, דניאל, כל מילה במקום. ואני שואל, נועם, האם תסכים גם להדריך אותי בסקי? תאמין לי, סובל מהרבה מוגבלויות, אבל בלי ניירות. אין לי עדויות על זה, אבל... אין חותמת, תשמע, אפשר לקטוע לך איזה אצבע ולתת לך, אתה יודע, להכניס לך לעמותה. קוסם, קוסם. נשמע לי פתרון הולם. תגיד מה... אני אשמח לגלות את זה פעם אחת. באמת, כל מי שרוצה להתחבר לעמותה זה באמת, זה זכות גדולה. אני אומר את זה בתור מישהו שמעורב בעמותה כבר 13 שנה. מה עוד בחייך? טניס עדיין? משחק טניס עדיין בשביל הכיף, מתאמן עם הנבחרת, עושה תחרות אחת בשנה, גביע דייוויס, שזה קורה תמיד באזור מאי. עדיין מזמינים אותי לשחק בנבחרת, ואני תמיד מגיע מוכן ומתאמן לפני. וגם הרצאות. יש לו הרצאה מעוררת השראה מדהימה, אני ראיתי, שמעתי, וזה באמת חוויה לשמוע אנשים, שאנחנו קצת מתבכיינים, קצת קשה לנו וזה, ואז באים האנשים האלה... מותר להתבכיין, מותר להתבכיין, פשוט לא לידי. כן, אבל הכל כבר פרופורציות. גם לג'וקוביץ' מותר להתבכיין, אפרופו פרשננו לעניין הטניס? וואי, וואי, הוא אכל אותה פעם, באמת. אני חושב שקצת עלה לו לראש כל הקטע הזה של מספר אחד, והוא קצת חשב שיוותרו לו, והוא די חטף על זה, האמת. אני... בצדק. צר לי עליו, כי התחרות יותר טובה כשהוא משחק בה, אבל אתה לא יכול לצפצף על כולם ולצאת מזה נקי. טוב, נועם, נשמע לי שיש פה כמה שישמחו להצטרף למסע הבא, או לפחות תשלח אותם להכשיר את המקום לפני שאתם מגיעים לשם, ותמשיכו לעשות טוב. כל הכבוד לכם. תודה שדיברת איתנו. אנחנו נצא להפסקה, ואחריה,